עכשיו, השוק השחור. באבן יהודה גרו משפחה של בעלי, שהיה להם תרנגולים, לא יודעת, כל מיני... ואנחנו מדברים על תקופת הצנע. מתקופת הצנע, ואני וחמתי היינו נוסעות באוטובוס אבן יהודה. לאבן יהודה, ולקחנו תרנגולות. אימאלה, חיות? ביצים. תרנגולות, חיות וביצים, וכשהיינו נוסעים באוטובוס חזרה... מחביאים את זה? היינו מחביאים. את, רגע, רגע, את, שמפחדת לגעת בכלב פרווה, צעצוע... תמיד יוצאים. רגע, ומי? וחנתי, תרנגול. תרנגול, והייתה משתיקה אותה. ברגע שהגיעו פקחים לתוך האוטובוס. מה, לחפש מה? לחפש הם אברכים? כן. זה סיפור ענק. רגע, עכשיו הם הגיעו בשלום... הביתה. לרחוב מה זה? לרחוב. מה זה שיש לי אחד? רגע, רגע, רגע. מה זה? לרחוב מה זה? ואתם הייתם שוחטים את התרנגול? היא לקחה, יאללה שוחטת. היא לקחה שוחט? רגע, בבית היו מסתובבים לכם תרנגולות חיות? לא, היא הייתה הולכת תכף. לשוחט? לשוחט, לא יודעת. אני כבר לא יודעת. הבנתי. ואני גרתי תקופה. אחרי החתונה אצלהם בבית. עכשיו, צנע, היו נותנים לכם כל מיני תלושים כאלו. תלושים. לפי נכון. כמות האנשים, איך זה הולך? לפי כמות האנשים. לפי כמות האנשים, ואם אני לא אכלתי להסתמר בבית חמה, אז הייתי נותנת לי מישהו אחר את התלושים האלה, והפוך. יש עם סחר ב... ביצים, תלושים לביצים. הייתם מחליפים ביניכם. מה, את זוכרת, היה משהו שהיה חסר מאוד בתקופה הזאת? לי לא היה חסר כלום, כי לא רציתי לאכול. אבל היה... עכשיו אני מאיפה זה הגיע. חסר חמה, ביצים, כל אלה. שזה לא עניין אותי. רגע, עכשיו היה...